היום אנחנו נלמד על הבעל שם טוב, זכר צדיק וברכה. רבי אליעזר, אביו של הבעל שם טוב, אמרו עליו שהיה גר במדינת וולחוי, סמוך לגבול של מדינת רוסיה ואוקראינה. והוא היה עם אשתו זקנים. ובאו שודדים ושבו אותו, ואשתו נמלטה מידם, והלכה לעיר אחרת, ונעשית שם מילדת, ומצאה כדי פרנסתה. והרב רבי אליעזר, שבו אותו למרחקים, מקום שאין שם יהודים, ומכרו אותו לאדונים קשים. אבל היה משרת באמונה, ונשא חן בעיני אדוניו, ויפקידהו על ביתו. בכל אשר היה עושה, השם מצליח בידו. ויבקש מאת אדוניו לתת לו מנוחה ביום השבת קודש, ומילא את שאלתו. ויהי כי ערכו לו שם הימים, ורצה לברוח להציל את נפשו, ונתגלה לו בחלום, אל תדחק את השעה, כי עדיין צריך אתה להיות פה. ויהי היום, והנה אדוניו מסר אותו במתנה, ונתנו למשנה למלך ויועצו למצוא חן בעיניו. כשראה משנה את הרב שהוא מצליח בכל עסקיו, מצא חן בעיניו, נתן לו חדר מיוחד וישב שם. ולא נתנו לעשות שום שירות. רק כאשר בא משנה מאצל המלך, אזי יוצא לקראתו עם ספל מים לרחוץ את רגליו, כי כן הוא המנהג של השרים הגדולים. אחרת היה יושב כל הזמן בחדר שלו על התורה ועל עבודת השם, בתפילות ובקשות בחדר שלו. פעם אחת היה למלך להתייעץ עם המשנה שלו, איך לכבוש את המדינה אחרת שקמה כנגדו, ואיך יהיו תכסיסי המלחמה והמשחית והצבא, ולא יכלו לעמוד על אמיתות הדבר ואיך לעשות. ונתמלא המלך רוגז וחימה על אשר המשנה לא יכול לתת עצה הגונה בעת צרה. וילך המשנה שר וזעף לביתו, והנה הרב מורנו, הרב רבי אליעזר, בא לקראתו עם ספל המים לרחוץ את רגליו כדרכו, ולא קיבל ממנו, ושכב על משכבו בפנים זועפות המשנה למלך. אמר לו הרב, אדוני, מדוע פניך זועפים? ספר נא לי. ויגער בו המשנה, אומרו, מה עסקך בזה? אבל ביותו משרת נאמן לו, בחפץ למען צדקו, הרהיב עוז בנפשו פעם ושתיים, עד שהסכים לספר לו את המאורע. וענה לאדוניו, הלא לאלוהים פתרונים, יען כי אדוני איש מלחמה, תן לי זמן שעצום הפסקה שני ימים ושתי לילות, ואשאל מאת השם יתברך אלוהי ישראל על הסוד הזה, והוא יגלה לי את הסוד. עשה שאלת חלום בליל התענית, וישיבו מן השמיים על ידי מלאך כל אופני המלחמה, ואיך יצליח המלך באר היטב. בבוקר סיפר הרב למשנה את תוכן המלחמה, ואיך יצליחו, כמו שגילו לו מן השמיים. ביטב בעיני המשנה, תכף ומיד הלך אל המלך בשמחה רבה, ואמר אדוני המלך, זאת העצה יעוצה. ויספר לו את הכל. כששמע המלך את דברי המשנה, ענה המלך, זו העצה אינה שלך, אלא היא של בן אדם שהוא פלא יועץ.
אשר רוח אלוהים בקרבו. ואדם כזה אין מדורו עם בשר ודם. או שברוח הטומאה אתה מדבר. והנה אני יודע בך שאתה אינך ברחי, ואין אתה יכול לתת עצות כאלה בשום אופן. ואין זה אלא שאתה מחשף. והוכרח המשנה להודות על האמת, וסיפר לו את העובדה כאשר היא, והביא לפניו את הרב, והשתחווה לפניו, ושאל ממנו כמה שאלות, והשיב לו תשובות על כל דבר ודבר. ומצא חן הרב בעיני המלך, ונעשה יועץ לו. אז נסע המלך עם חילותיו בספינות למלחמה, ולקח איתו גם את הרב באחת הספינות, ויהי בבואם למקום אשר שם המערכה, ראה המלך את העיר אשר היא קטנה בעיניו. אמר המלך, הנה היום ירד מאוד, והמדינה היא קטנה באי שבים, ונלין פה, קצת רחוק מהמקום, ובבוקר השכם לא נטריח את הצבא כולו. יען כי במעט העם נתפוס אותה בנקל. ועשו כן, לנו בלילה ההוא שם, והרב שהיה איתם, בא מלאך, והודיע לו בחלום הלילה, שילך אל המלך ויגיד לו, שלא יהיה הדבר הזה קל בעיניו, והמלחמה קלה. שלא יחשוב שזה יהיה קל. כי יובדו בכל חילו. כי הנה בים, שם, סביב העיר, יש בים עמודי ברזל, סביבות העיר, ואי אפשר להגיע שם עם הספינות, כי התהפכו הספינות. אלא רק דרך אחת בסימנים לדעת דרך מבוא העיר, כאשר גילו לו מן השמיים דרך ישר בסימנים מובהקים, כדי שלא יטעו בדרך. זאת אומרת, היו ברזלים שהם מתחת לפני המים עד גובה מסוים, שכל ספינה שתתקע היא תשקע. והמלך קם בבוקר בזריזות עם כל הצבא והמלאכים שיזיזו את הספינות לצד העיר. והרב לא רצה ללכת, ואמר, יש לי מה לדבר עם המלך. מיד סידר עצמו ולבש בגדים נעים, ויבוא אל המלך בספינה קטנה, ויספר למלך את כל אשר גילו לו מן השמיים. ויאמר למלך, אם אין אתה מאמין בזה, תנסה, ישלח המלך ספינה קטנה עם חייבי מיטה שם, ונראה מה מתרחש שם. ויעש המלך כן, וכאשר באה הספינה אל מקום העמודים, נהפכה הספינה עם האנשים וירדו לתהום. אמר המלך, אם כן תן עצה מה לעשות. ענה לו הרב, יש דרך ישר אל מבוא העיר, אשר אנשי העיר הולכים בה, והראה להם את הסימנים שהראו מן השמיים. ועשו כדברו והצליחו, וכבש המלך את העיר, ואז גידל המלך את הרב ונהיה שר צבאו. על פיו יצאו ועל פיו יבואו. יען כי ראה שהשם איתו, וכל אשר עושה, השם מצליח בידו. כמו יוסף הצדיק. ולמלחמותיו, לכל אשר יפנה, יצליח. אבל הרב חושב, מה יהיה סופו? מתי אני אלך אל מקומי ואל ארצי? וגילו לו מן השמיים שעדיין נשאר פה. ויהיה היום, וימות משנה למלך, וישם את הרב תחת המשנה ליועץ. כי מצא חן בעיניו, ויתן לו את בת המשנה לאישה. אבל הרב לא נגע בה בעזרת האל יתברך, ועשה כל מיני תחבולות שלא התייחד עמה, באשר היא גויה. ולא נגע בה כלל. פעם אחת אמרה לו אשתו, אמור לי איזה מום ראית בי. אמר לה, שמעיני שאת לא מגלה לשום אדם את הסוד, ואני אומר לך את האמת. ותשבע לו. אמר לה, יהודי אני, ואת אסורה לי. ואתם אם תראו יהודי, אחת דתו להמית. ועל זה אני מבקש ממך, שתשלחי אותי למקומי, ועוד אני כבר זקן,
ואת בחורה שלא מעמי, מה אני מועיל לך? כששמעה זאת, עשתה כרצונו ושלחה אותו לארצו עם כסף וזהב רב מאוד ומלבושים. בתעס הכל בסתר, שלא הרגישו אנשי המקום. בדרכו, באו ליסטים, לקחו את כל אשר איתו עד הפרוטה האחרונה ולא עזבו לו דבר. נצטער מאוד על זה ונשא עיניו לשמיים, בכה ואמר ריבונו של עולם, עד מתי אני אהיה בצרה? והנה נגלה אליו אליהו הנביא, זכור לטוב, ואמר לו, בזכות כל זה שעבדת את השם אלוקיך בלבב שלם, הקדוש ברוך הוא ייתן לך בן, וקראת את שמו ישראל, והוא יאיר את עיני ישראל, ועליו נאמר ישראל אשר בך אתפאר. הוא בא לביתו, ומצא את אשתו בחיים, ושניהם סמוכים בערך ל-100 שנה, הגיל שלהם. וכן היה שהקדוש ברוך הוא זכר אותם ונתן להם בן. הוא הרב בעל שם טוב, זכותו יגן עלינו אמן. וכמו אברהם אבינו עליו השלום ושרה אמנו עליה השלום, נולד הבעל שם טוב. ועל זה גילה בעל שם טוב ואמר, לא היה באפשרות להמשיך נשמתו כי אם כאשר קילת אהבתו, ודי למבין. זאת אומרת שאבא שלו קילת אהבתו כבר בן 100, רק אז הוא יכול למשוך נשמה קדושה כזאת מהעולם העליון. איך שיהיה, ויגדל הילד ויגמל, והשם נתן לו שכל גדול עוד היותו קטן, אכליה וקוץ בה. יען כי הגיע עת אביו, הרב רבי אליעזר, ונתבקש בישיבה של מעלה, ובעת פטירתו לקח את בנו על זרועותיו ואמר את אלו המילים, הנה אני רואה שאתה תאיר נרי, ולא זכיתי לגדל אותך לתורה ולמצוות, אבל אהובי בני, את זאת זכור תזכור כל ימי חייך, שהשם יתברך איתך, ולכן אל תירא ואל תחת משום דבר שבעולם, רק את השם אלוקיך תירא ואותו תעבוד כל ימי חייך. ואגם שהבעל שם טוב היה עדיין קטן מאוד, אבל שמר את הדברים בליבו, יען כי היה שורש נשמתו שרבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, כמו שראינו במקומות אחרים. והנה אחר פטירת הרב רבי אליעזר אביו, זכרונו לחיי העולם הבא, והגדל הילד. ואנשי העיר שמו עין עליו, מפני שיקרה הייתה נפש אביו בעיניהם, מאוד מאוד. גמלו חסדים איתו ושמו אותו אצל המלמד, שילמוד עמו. ובעזרת השם הצליח בלימודו מאוד. אבל היה לו טבע אחד, שהיה לומד כמה ימים, אחר כך בורח, ומתבודד לו לבדו ביער. ואנשי העיר חשבו ותלו הדבר מפני שהוא יתום ואין מי שישגיח עליו והוא נער שובב, לכן הביאו אותו למלמד עוד פעם ולא עיל, תמיד היה בורח על היעל להתבודד שם עד שנתייאשו להחזירו אצל המלמד עוד פעם, ואף אחד לא היה מכיר במעשיו. והגדל הילד שלא כדרך כל הארץ, רק הקדוש ברוך הוא יודע בו שכל מעשיו בצנעה. סוף סוף הזכיר עצמו להיות שמש ולהוליך ולהביא תינוקות של בית רבן לבית המדרש, וגם כן להוליך אותם לבית הכנסת בשעת התפילה, ללמד אותם לענות אמן יהיה שמי רבה מברך ואמן בקדושה וברכו בכל נעים. וזאת הייתה מלאכתו, מלאכת שמיים, עם תינוקות של בית רבן, שזה הבל שאין בו חטא. ובכל עת היה שר איתם שירי קודש בקול נעים ובחשק רב, ונשמע קולם למרחוק, יען שקולם עושה רושם למעלה, מנחת רוח לפני הקדוש ברוך הוא כמו הלוויים בשעה שהיו שרים בבית המקדש, והיה עת רצון גדול מאוד בשמיים. ויבוא השטן לערבב את השמחה,
והתלבש בגוף של מחשף אחד, כי ידע עד איכן הדברים מגיעים למעלה בשמיים, וימנע אותם מלשיר, והפך עצמו למין חיה טורפת, וינוסו מפנה בפחד גדול, וחלק מהם נפלו בחולי בר מינן. לכן ביטלו תנועתם ולא שרו. אבל הרב היה מצטער מאוד, ותכף זכר מה שאמר לו אביו, זכור לטוב, זיכרונו לחיי עולם הבא, שלא יראה משום דבר כי השם איתו, והלך לדבר על לב ההורים שימסרו הילדים על ידו, והוא יהיה אחראי בעדם בעזרת האל. למה יבטלו את התלמוד של תינוקות של בית רבן, שהיה גדול מאוד? ומרוב אהבת אביו, זיכרונו לברכה, מסרו לו עוד פעם את הילדים, וחזר על כנו. אבל לקח מקל טוב בידו, והיא כאשר הלך כפעם בפעם בכל שיר נעים עם הילדים, והמחשף נפל עליהם בפרצוף החיה הטורפת, וירוץ אליו הבעל שם טוב, ויקהו על מצחו וימות, כמו גוליית אשר הרגו דוד המלך עליו השלום. והיא בבוקר והנה ראו ערל המחשף מת ומוטל על הארץ, כן יובדו כל אויבי השם. ומאז עשו אותו שומר לבית המדרש, וכך היה דרכו כל הזמן שהיו יושבי בית המדרש עוסקים בתורה, הוא היה ישן. וכשהם היו ישנים, היה קם הבעל שם טוב, ועוסק בתורה בצנעה גדולה, כדי שלא יתפרסם. עד העת שהיו נעורים. ואז היה חוזר וישן. וחושבים אותו שישן כל הלילה, ולא מרגישים בו כלל, והשם עמו לכל אשר יפנה, ישכיל ויצליח. אמרו חכמים שבאותו הזמן היה איש אחד למדן ובעל קבלה מעשית ושמו רבי אדם זיכרונו לברכה. פעם הלך לתוך מערה אחת ונגלו לו מכתבים שהם עתיקים רזי דרזין וסטרין דאורייתא, ועשה בהם פלאי פלאות עם המלך ומשנה שלו. ואחרי שהגיע עת פטירתו של רבי אדם, קרא את בנו שהיה חכם ועשיר וגיבור, ואמר לו, יקירי בני, אתה עדיין לא יודע להשתמש בהם, אבל יש איש אחד, הוא בן 14 שנה, הקונטרסים והמכתבים שייכים לשורש נשמתו, יען כי מן השמיים הודיעו לי בחלום, ונקרא שמו ישראל בן רבי אליעזר מעיר עקוף. והמכתבים הם 410 מכתבים, והם רזין שלא הכיר בהם שום אדם. ואתה תחפש אחריו עד שתדעהו. ואתה בני חביבי, אין לך רשות לקרוא בהם. אבל אם תשב אצלו באשר הוא שם, ותעזוב הנעת עולם הזה, ולשרת אותו בדרכי תורה ויראה, ואם תזכה שילמוד איתך, הרי טוב. אחרת אל תעכב לעשות את צוואתי זאת, בנפטר לחיי העולם הבא, ובנו שהיה בקי ולמדן, מופלג גדול בתורה ומושלם בכל דבר, לקח עגלה והלך מעיר לעיר, עד שמצא מבוקשו על ידי אחד מנכבדי הקהל, בעל האכסניה שלו, ושאל אותו בעל הבית, הכרת פניך ענתה בך שאתה איש יקר ולא קבצן. ענה לו, כן, מור אבי, עליו השלום, היה אדם גדול בנגלה ובנסתר. ואחרי שנפטר לבית עולמו, ציווני לקחת לי אישה מפה ולגור פה. כשמו אגביר את האיש ואת שיחו, שכלו ותורתו, תכף ותהום כל העיר. ומצאו לו אישה אגונה בת נגיד אחד מהקהל. יען כי מצא חן בעיניו ובעיני כל רוב. והיא אחרי החתונה חיפש אחרי האיש ולא מצא, כי אם את ישראל שהוא משרת בבית המדרש, ואחרי שתהה על קנקנו הרגיש בו שמעשיו נסתרים מעין כל, והוא איש קדוש ואין תוכו כברו. אמר, יכול להיות שזה הוא. אז אמר לחותנו, אני מבקש לעשות לי מחיצה בבית המדרש, יען כי פה אצלכם קשה ללמוד, ובמקום רינה שם תהיה תפילה,
ופה יש לי בלבול. ויעש כן, כי הוא יקר מאוד בעיני חותנו. אבל מגמתו הייתה לדעת, היעמדו דברי אביו או לא. ויצב הנגיד הבעל שם טוב לשרת אותו, והוא ישלם לו בעד השירות. ועשה כן מענבה, כי היה ענב מאוד. פעם אחת בלילה, בנו של הרב, עשה עצמו כאילו גם כן מן הישנים. ואז קם הבעל שם טוב על עומדו כרגיל, ולמד בסתר לבד. וניסה פעם ושתיים, ואז הבין שזה האיש הוא מבקש, בשעה שהוא ישן. הבעל שם טוב לקח קונטרס אחד מתוך ה-410, והניח לפני הבעל שם טוב בשינה, ולא הודיע לו. כשקם מהשינה, לקח את המכתב בידו, וראה אז את הכתוב נזדעזע ממראה עיניו, ולמד מזה רזין עילאין, ויצניעם מעיני כל חי בחיקו. פעם שנייה, בלילה השני, זרק לו עוד אחד מהדפים, וכן בשלישי, הוא כבר היה בזה חזקה, ואז גילה לו את הכל, מה שציווה אותו אביו, ואמר לו, הנה, כל המכתבים לפניך, אבל אחת שאלתי מאדוני ואותה אבקש, ותיקר נפשי בעיני אדוני, שתלמד אותי גם את הדברים המתוקים מדבש ונופת צופים. הסכים ואמר לו, כן יהיה, אבל בתנאי, שלא ידע שום אדם זולתך, ויהיה עשות כמוס בלבבך ובפיך לעשותו, ורק לבדך יהיו, ותגזור עומר ויקום לך. ואתה תצווה עליי תמיד לשרת אותך, כדי שלא יתפרסמו הדברים. וכן עשו. זאת אומרת, הבעל שם ביקש ממנו שימשיך לשרת אותו. אחרי זאת אמר בן הרב לחותנו הנגיד, הנה אני רוצה כעת פרישות יתרה. אם אפשר להשיג לי מקום מחוץ לעיר, בית לבד, כדי לשבת שם על התורה ועל העבודה. ותכף הכין לו מקום. ועוד ביקש ממנו שיזכור את הנער, הבעל שם טוב, שישב ללמוד איתו מה שיכול להבין. וגם שיהיה לו לצוותא ולשרת אותו ולשלוח אותו בעת שיש לו צורך. ויעש כן. יען כי האיש נכבד מאוד. וכאשר ראו טובי העיר שרבי ישראל לומד עם בן הרב, אמרו בוודאי זכות אביו גרמה לו שהשם גלגל על ידי הסיבה הזאת, שיחזור לתורה וללכת בדרך טובים. ושמו לו עין הטבה ונתנו לו אישה כדי שילמוד את התורה בטהרה. נתנו לרבי ישראל, כן, לבעל שם. אבל בר מינן לא האריך הימים איתו ונפטרה. איך שיהיה, נשאר הבעל שם טוב בלא אישה, והמשיכו ללמוד גמרא, פירוש רש"י ותוספות, ופוסקים, וכל כתבי הקודש בנגלה ובנסתר, והתחילו ללמוד באותם הקונטרסים והמכתבים שהם כולם רזין עילאין, קבלה אלוקית וקבלה מעשית. פעם אחת ביקש בן הרב אדם, את הבעל שם טוב שיוריד את שר התורה, כדי שיבינם באיזה סוד. אבל דחה הבעל שם טוב באומרו, אם נטעה חס ושלום, יהיה סכנה, יען כי אין לנו אפר פרה להתאר בו. אבל הרבה הפציר והפציר בו, ולא יכול היה להשיב את פנם. ואז התחילו בתבילות וסיגופים, והתענו הפסקה משבת לשבת. ממוצאי שבת עד יום שישי, תענית בלי אכילה ושתייה כלל. ועשו זאת בזהירות גדולה וסבילות בכוונה וכראוי. ומוצאי שבת קודש התחילו לכוון כוונות גדולות וידועות להם בחדר המוכן להם מחוץ לעיר. והנה פתאום צעק הבעל שם טוב, אוי ואוי כי טעינו. והנה ירד שר האש לשרוף את כל העיר.
מהר לך ותגיד להם שיצילו את עצמם, כי אתה נכבד בעיני הקהל, ולנגיד חמיך שיעזור לך יען קהילה וישמעו, כי מהרה ישרוף את העיר. וכן היה, רק הצילו את נפשם בעיר נשרפה. ויהי אחרי זאת ויגדל האיש עד מאוד בעיניהם לאיש אלוהים ולאיש מופת. אחרי כל הדברים האלה ארכו הימים, עוד פעם ביקש מהבעל שם טוב שיוריד את שר התורה בכמה הפצרות ובקשות, עד שסכים הבעל שם טוב ועשו כבראשונה כנזכר לאל עד מוצאי שבת בתענית הפסקה. ובשעת המעשה ויצעק הבעל שם טוב, אתה נגזר על שנינו בר מינן מיטה בלילה הזה, אבל תקנתנו אם נתחזק שנינו לכוון אותם הכוונות כל הלילה ולא לטעום טעם שינה, אז בת דינה בטל דינה. זאת אומרת, הדין ישבוט מאיתנו ויתבטן. אבל אם נתנמנם חס ושלום, עבודים אנחנו. יען כי השינה מסיטרה דמותה מצד המוות, אזי היא אחיזה לבעלי דינים לשלוט בנו חס ושלום. ויעשו כוונות כל הלילה, וקודם אור הבוקר בנו של הרב לא יכול בעצמו לעמוד על נפשו ונתנמנם מעט, ואז נתעלף. ושרה בעל שם טוב את המראה הנורא, רץ וצעק ולא הועיל כבר, נפטר בנו של הרב, וכבוד עשו לו במותו, והספד גדול עשו לו, תהה נפשו צרורה בצרור החיים, אמן כן ירצו. אחרי זה נסע בעל שם טוב משם והלך לעיר הסמוכה, לעיר ברד. ונעשה שם מלמד והצליח וימצא חן בעיני כולם. יען כי היה למדן מופלג עד מאוד וגם חכם גדול, עד כדי כך שכל דברי הקהל נחתכים על ידו ונגמרים על פיו. על פיו יצאו ועל פיו יבואו. וכשהיו שני אנשים באים לדין אצלו, היה עושה כך ששני האנשים יהיו שבעי רצון. כל כך היה חכם, יען שהיה יודע לעשות פשרה ביניהם. או ממציא לחייב כסף מאיזה מקום, שהוא אז מדבר על ליבם, עד שיצאו שניהם שמחים מאצלו. כך היה מושך את לבבם, עד שהיו אוהבים זה את זה במאוד מאוד, כולם בצורה כזו וכדומה. והנה באותו זמן, היה הרב רבי גרשון, בן הרב אברהם, זיכרונו לברכה, ראש בית דין, בקהל קדוש, ברד, ואביו רבי אברהם, הנזכר לעיל, היה לו דין ודברים, עם אדם אחד מאנשי הקהל, שהרב בעל שם טוב היה גר שם. ובא הרב אברהם לשם כדי לקחת את בעל דינו לעיר ברד, ושם לגמור בבית דין שבנו רבי גרשון היה ראש בית הדין. ואמר לו האיש, הנה יש איתנו פה מלמד אחד מופלג בתורה והוא עושה משפט צדק, אשר בכל פעם שיבואו בעלי דינים לפניו הם יוצאים שבעי רצון מפסק דינו שמסביר את הפסק דין היטב. נלך ונסדר את טענותינו, ואם לא ימצא חן בעיני אדוני, אזי נלך איתו לברד. וישמע לעצתו והלך עמו. אבל מיד, כשבא הרב רבי אברהם לפני הבעל שם טוב, תכף נאמר לבעל שם טוב ברוח הקודש, שביתו של הרב אברהם היא תהיה בת זוגו. ועשה לו כבוד גדול והושיב אותו במקומו הראוי לו וגם לנטען כך, והתחיל לומר לפניו הלכות על דרך פשט מהרמב״ם בחריפות וכמה הלכות מגמרה בזריזות, עד שמשך את ליבו אליו ואהב אותו מאוד ונפשו נקשרה ונפשו.
אחרי כן סדרו בעלי דינין את דבריהם וטענותיהם לפניו, והיה ביניהם סכסוכים רבים. אחרי שמיעת הטענות של הצדדים, בתוך שעה קלה, הוציא לאור את משפטם דין אמת לאמיתו. ויפלא מאוד בעיני הרב אברהם, ויהבהו עוד. וכשידע שאין לבעל שם טוב אישה והוא פנוי, ולרב הייתה בת והיא גרושה, בא אליו בסתר למור, שמעתי שמעלת כבודו שרוי בלא אישה, אולי יוכשר בעיני כבודו לישא את ביתי. אמר לו, טוב הדבר ואני מסכים, אבל היות שהקהל חפצים בי, לכך צריך להסתיר את הדבר לבל יוודע לאיש, יען כי לא אוכל להעיז ולפרסם הדבר אחר שיטיבו לי תמיד ונישאו אותי למעלה. ואם ירצה כבוד תורתו, נכתוב התנאים בסתר, וגם לא בגלל תורתי, זאת אומרת לא להתגדל, אלא לכתוב מר ישראל בן מר אליעזר, השם ישמרהו ויחייהו, בלי לפרסם אותי כלל. לא לכתוב הרב, הרב בן הרב הזה. והסכים הרב הנזכר לעיל את דבריו, וכתבו התנאים, וחתמו עליהם בסתר, ובלי שום מקום מגורים, ולא נודע הדבר לשום אדם. ויהי בנסוע הרב מורנו הרב רבי אברהם לביתו, בר מינן, חלה בדרך, ונפטר לעולם הבא, והודיעו לקהל קדוש ברד ולבנו הרב הגאון רבי גרשון, ובא עם קהל רב ועשו לו הספד כדת מה לעשות. וקיבל כל המכתבים אשר היו עם אביו, הרב גרשון קיבל את כל המכתבים של אביו, והנה בתוכה מצא את שטר התנאים, איך ששידך את ביתו אחות רבי גרשון, עם איזה איש אשר שמו ישראל. והיא לפלא בעיניו, יען כי אביו איש מפורסם, ואיך יעשה שידוכין עם נחות דרגה, ואיש פשוט כזה, וגם לא נודע מקומו ומשפחתו. וסיפר לאחותו את העניין, וראה לה את השטר. אז אמרה לו, אחי היקר, אחרי שהוכשר האיש אצל אבינו, אין לנו להרהר אחרי זה איך שיהיה הדבר. והרב בעל שם טוב חיכה עד שגמר את זמן הלימודים, ואז אמר לאנשי העיר, אני רוצה לחזור למקומי. אמרו לו, תשב ונוסיף לך כסף כמה שאתה רוצה. ולא הסכים, כיוון שכוונתו הייתה ללכת אצל בת זוגו. כך עשו צדיקי העולם, שהוא גם כן מניצוץ ההוא כמובן. קם והלך בצורה כזו, שרבולים קצרים, חגורה רחבה כאחד הריקים, ויתחפש וישנה את טעמו, לבלי ויוודע, וילך לקהל קדוש ברד, ויעמוד בפתחו של רבי גרשון, בנו של הרב רבי אברהם זכרונו לברכה, והנה הוא מעיין בדינם של טוען ונטען שעומדים לפניו. ורבי גרשון חשב אותו איזה עני מקבץ, ורצה לתת לו כמה פרוטות. ענה לו הבעל שם טוב, דבר סתר לי עמכם, תכניסני לחדר מיוחד לדבר איתי רק אני ואתה. הכניס אותו בחדר, הוציא את התנאים, הראה לו ואמר, הבא לי את אשתי. כאשר ראה הרב את איש שיחו, נבהל, איזה עניין עשה אביו, זיכרונו לברכה. ויקרא לאחותו החדרה ויספר לה את הדברים, והיא חזרה על הדברים כמקדם ואמרה לו, מאחר שאבינו עשה זאת אין להרהר אחריו, ובוודאי מהשם יצא הדבר, ואולי יצא ממנו זרע מעולה. אחרי שראה שאחותו הסכימה, תכף הגביל זמן לחתונה בקרוב. והבעל שם טוב אמר לו, אני רוצה לדבר עם אשתי לבדה קודם החופה, כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה. ונתן לו לדבר עמה שניהם לבדם, וגילה הבעל שם טוב לאשתו את האמת כולה, והשביע אותה שלא לגלות את טעמו כלל. אחרי החתונה, עד שיבוא זמן הכמוס אצלו, לא לגלות דבר וחצי דבר. ואפילו אם היא תהיה שרויה בצער פרנסה בדוחק גדול,
הסכימה על זה. והנה אחרי החתונה לקח אותו רבי גרשון ללמוד עמו. אולי יבין קצת. אבל הבעל שם טוב עשה עצמו כמי שאינו מבין כלום מדבריו. במשך כמה ימים השתדל איתו רבי גרשון ולא הועיל לו כלום, וחרה לו מאוד שהוא לא תופס במוחו דברי תורה. אז אמר הרב לאחותו, אחותי היקרה, תשמעי לעצתי זאת, אם תרצי להתגרש ממנו הרי טוב, אחרת אם לא תסכימי לעצתי אני אקנה לכם סוס עם עגלה מכיסי ותלכי איתו באשר תלכי לגור עמו. יען כי חרפה היא לי מאישך שאינו למדן. והיא הסכימה שיקח להם סוס ותלך עם אישה לכל מקום שהוא, ועשה את רצונה ולקח עגלה עם סוס ונפרדו איש מרעהו. בישראל נסע לו על אחד המקומות ויקבע לו מקום מגורים לו ולביתו, ואמר לה, תראי, אני רוצה ברשותך לעשות זאת, ומגמתי להתבודד בין ההרים האלו בכל יומיים שלושה, תבואי עם העגלה והסוס למקום החנייה, ושנינו נמלא את העגלה טיט, ותוליכי את זה למכור לפרנסתך, ואני ביום ובלילה אשאר שם. אמרה לו, בכל זה אני עוזרת לך, ולא עשה דבר נגד דבריך. והבעל שם טוב היה מתענה תמיד בהפסקות גדולות, וכאשר רצה לאכול היה חופר גומה בארץ ונותן שם קמח ומים ונאפת מחום השמש בנס, והיה אוכל לחמו בטהרה, וזה היה כל מאכל שלו אחר תעניתו. בכל ימיו מתבודד בין הערים הגבוהים ובין הגאיות העמוקות, בארץ גזרה בלי מסדרון כלל, ונקראים הרי גיבריג. פעם אחת הבעל שם טוב נכנס בעומק הסוד בהתבוננות עד שלא ידע את דרכו, ולא מביט תחת רגליו, והוא הולך על הערים ומאחד לשני על אוויר גיא עמוק מאוד. זאת אומרת, הוא הולך על הפסגה ורגל אחד באוויר, יעני עכשיו זה מדרון, הוא יכול ליפול. ולסדים ראו אותו מרחוק שהוא בעומק המחשבה, ואמרו, עכשיו הוא ייפול לעומק הגיא חס ושלום. אבל כשבא קרוב לגיא, סמוך ממש, התקרב ההר השני ונעשה ישר תחת רגלי הרב והלך למרחוק, ואז נפרדו הרים זה מזה. ובחזרתו, שהוא עוד פעם היה הולך ככה, חוזר ההר עוד פעם, סוגר את הפער, והוא הולך דורך על שניהם וממשיך ככה. והוא לא רואה ולא מרגיש בכלל את כל מה שנעשה עמו. וראו הליסטים בעיניהם כמה פעמים את הפלא הנורא הזה, ובאו ונפלו לפני רגליו ונשקים את ידיו ואת כפות רגליו, וסיפרו לו איך שראו בעיניהם בהליכתו וקופצו את הערים, איך קפצו אחד אל השני והוא עובר עליהם. ואמרו לו, איש אלוהים קדוש אתה, לכן בקשתנו שתתפלל בעדנו. זאת אומרת, הליסטים בעצמם השתגעו מן המראה הזה וביקשו את ברכתו. פעם אחת באו שני גזלנים לדון לפניו, אבל אחד מהם יצא מלפניו לא שבע רצון, ואמר בליבו, בשעה שישן הבעל שם אני אבוא ואני ארוג אותו. בא אליו אחר שישן, לקח קורדום דערים להקות בראשו, והנה תכף חטפו אותו שניים ולא ידע מי ומי, והיכו אותו מכות נמרצות עד שלא נשארה בו הכרה ודיבור וכוח לזוז ממקומו. ואיכה צבע על שם טוב וראה אדם אחד מוטל ארצה מוכה ופצוע,
וישאלהו מי אתה? מה קרה לך? אין קול ואין עונה. והלך הרב לדרכו. למחרת בא הגזלן אצלו וסיפר לו את כל המאורע, הוא בעצמו מה הוא התכוון לעשות לו. הרב בעל שם טוב הלך בדרכו בעומק הסוד, בהתבודדות, דרך שלושה ימים, עד שיצא רחוק מאוד מהמקום ההוא, וביום השלישי ראה עצמו במדבר שמם ורחוק הרבה מיישוב, ואמר לו דבר הוא, מי הביאני עד הלום? יען כי לא דבר ריקו. הביט וראה נחל מים, ובתוכו צפרדע אחת גדולה עד מאוד, וכמעט לא הכיר איזה בריאה היא. ותכף הבין שבגלל זה בא פה. ושאל אותה מי את? ויען ויומר, אני תלמיד חכם שנתגלגל בצפרדע הזו, והרי 500 שנה שהוא מגולגל בה. ואפילו שהרב הארי, זכר צדיק וקדוש ברוך הוא, תיקן כל הנשמות, אך מרוב פשעיו שעשה, אז הרחיקו אותו עד פה מקום שאין בני האדם מצויים שם, בכדי שלא יתוקן. שאל אותו הרב, מה היה פשעו? תשמעו מה היה פשעו, מה שאמרתי לכם בשיעורים קודמים. זלזל בנטילת ידיים שלא נטל כהוגן וכתרגו עליו בזה השטן וכל חילותיו. והתשובה הייתה שאין להשימו על זה, אך ורק אם יכול להעביר אותו עוד עבירות אחרות, אז בצירוף עם זאת יוכלו להשימו, ואם ישוב בתשובה אז ינקה מכל וכל. והכשילו אותו עוד עד שכמעט אין עבירה כתובה בתורה שלא עבר עליה, וסוף סוף לא חזר בתשובה ועבר כל עבירות שבעולם. ומי גרם לו כל זה? הנזיקין של החטא על שזלזל בנטילת ידיים. אמרתי לכם שכתוב בשולחן ערוך שכל המזלזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם. על כן נגמר דינו להתגלגל בצפרדע שהוא תמיד במים ובמקום שאין בני האדם מצויים. אבל גילו לי שאם יעבור מפה איזה תלמיד חכם, הוא מספר, המגולגל, ויכוון על איזה ברכה או כוונה אחרת, אז יתוקן ויכול להוציא יקר מזולל. והרב בעל שם טוב ברך על המים שבנחל ושתה, ותכף נתקן. והצפרדע מת, אבל יצא ממנו כל רעש גדול מאוד. וכך היה הולך הבעל שם טוב 7 שנים בין ההרים ומתבודד. והנה הגיע איתו עת דודים להתפרסם בעולם. כל זה עד עכשיו היה הכנות שלו לפני שהוא התפרסם בעולם. חזר אל אשתו לקהל קדוש ברד אצל גיסו הרב גרשון, שאל בשלומו ובשלום אחותו ואיך ומה היו עושים, וענו לו כל משך הזמן היו הולכים מעיר לכפר ומכפר לעיר וראו צרות רבות עד אין מספר ואין חקר. ואז נתמלא הרב הגאון רבי גרשון עליהם רחמים מפני אחותו ונתן להם דירה. והבעל שם טוב משרת לפניו בעגלה ובסוסים. פעם אחת היו נוסעים באיזו דרך, והבעל שם טוב מנהיג את העגלה, והרב רבי גרשון ישן לו בעגלה, והבעל שם טוב הוריד את הסוסים לאגם המים מלא רפש ותית, עד שאי אפשר בשום אופן להוציא משם את הסוסים ואת העגלה. בינתיים הוא מכה את הסוסים, והקיץ הרב רבי גרשון משנתו וראה כי צרתם צרה, ואז ידע כי לא יצליח הבעל שם טוב לעבודה זו, וחשב בדעתו לשלוח אותו לכפר להביא ערלים לעזור להם להוציא את העגלה והסוסים. אבל חזר בו ואמר אולי גם לא יחזור, וילך לו לנפשו. והלך הרב בעצמו
להביא ערלים, להוציא את העגלה מהבוץ, ואמר לו, אתה תישאר פה עד שאני אחזור. והלך הרב והביא כמה אנשים לעזור להם, והנה הבעל שם טוב לקראתו עם הסוסים. ואמר לו, מי הוציא לך מעתית? אמר לו, הקיתי פעם אחת בסוסים, ויצאו בנחת מעתית. אמר לו הרב, גם לזה השירות לא מועיל ולא יצלח לשום מלאכה. ושכה לו הרב, מורנו הרב גרשון, כפר אחת בשבילו כדי שיתפרנס שם. וכן עשה, והצליח בעל שם טוב בכפר ההוא, וקנה שלמות בכפר, ובנה לו בית ביער, ותמיד היה בדד יושב ולומד ומתפלל ביום ובלילה, רק משבת לשבת. והיה בבית כנהוג, והיה לובש בגדי לבן בשבת, היה לו גם כן בית המרחץ והטבילה, תמיד טובל בקדושה וטהרה, ואשתו עסוקה הייתה תמיד בפרנסתם, והשם שולח ברכה על ידה, בכל מה שהייתה עושה, השם מצליח בידה. ועליו נאמר, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל יראה אלוקים. הנשמה של רבי, הבעל שם טוב, רבי ישראל, כן? שהוא היה הבן של מי? של רבי אליעזר. הנשמה הזאת, הקדוש ברוך הוא הוריד אותה מן השמיים. ויש שבי. לקח את הנשמה הזאת מן השמיים והוריד אותה לעולם הזה, שזו נשבת רבי שמעון בר יוחאי. ויש בשבי, זה שמעון בר יוחאי. שמעון בר יוחאי, זה נשמה שהוריד אותה, וגם את הנשמה של רשי, שלמה בר יצחק, גם אותה הוריד למטה. ורבי ישראל היה גלגול של רבי שמעון בר יוחאי. לכן זה רמוז בבעתה תחזה מכל העם, אנשי חיל, יראה אלוקים וכולי, מה שנוגע לפרשה שלנו. זה הפתיח שבעל שם טוב. ואחר כך המהפכות שהוא עשה, תמשיכו לבד אחרי הצ'ונט. מי שרוצה לדעת את הספר ניתן להשיג, ספר מעשי הגדולים, תכף אני אגיד לכם איפה אפשר להשיג את הספר. שנייה, רק שנייה. אצל הרב יצחק אבידני, היי מומנטו, היי מומנטו. טלפון 050-534-0978, 050-534-0978, יצחק אבידני, מעלה אדומים.